איפה אתה נמצא עכשיו, בני? באחד המלונות בים המלח, במלון ליאונרדו פלאזה. איך אתה? קשה לי, קשה לי מאוד. בוא, תספר לנו על ה... שאני לא יכול להיות באזור הבית. תספר לנו על המצב שלכם, על המצב של הקיבוץ. אני לא יודע אם אתם מכירים את קיבוץ כיסופים. אני לא יודע אם אתם מכירים את קיבוץ כיסופים. קיבוץ כיסופים זה קיבוץ שמתקיים מחקלאות כל החיים שלו. אנחנו כ-45 משפחות שחיים שם, סמוכי גדר. חיינו באושר, בשמחה, באהבה אחד את השני, עד יום שבת, שהקיבוץ הסתמצם לנו בכמות אנשים לא מבוטלת בגלל הפעולת האיבה נגדנו. יש לנו 9 הרוגים, חברים שלנו קרובים, ו6 עובדים זרים, ויש לנו נכון לעכשיו עוד 3 נעדרים או חטופים, אנחנו לא יודעים להגיד. מסבנו לא פשוט, אי אפשר להגיע הביתה, אי אפשר לחזור הביתה, בהוראה של הצבא כמובן, כי עדיין הקיבוץ שלנו לא זוכה עד הסוף בלשון הצבאית. לפני כמה ימים אפילו היו מחבלים בתוך היישוב אחרי שפונינו, והם הצליחו גם להרוג לנו את המנהל הרפת בזה שהוא עם כוח צבאי ואנשים טובים שבאו לתת אוכל לרפת שלנו. תגיד, מה עבר עליך לא בשבת? בשבת, בסביבות השעה 6:20, קיבלנו אזעקת צבע אדום. ב6:30 כבר יצאה הודעה בתוך הקיבוץ שיש חדירת מחבלים, ויש תרגולת מאוד ברורה בקיבוץ כיסופים מה עושים כשיש חדירת מחבלים. מלבד הכיתת כוננות שיוצאת להגן על הקיבוץ, כל היתר נכנסים לבתים עם הנשקים שיש להם ברמה כזאת או אחרת, ונועלים את עצמם בממדים. אנחנו נעלנו את עצמנו בממד, הייתה רעייתי והכלבה שלי, יש לי ילדים גדולים, יש לי 4 ילדים שגרים באזור ובקיבוץ, חלקם היו במסיבה המפורסמת, חלקם הלכו לחברים כאלה ואחרים, עשינו בירור משפחתי, הבנו שכל אחד, כל היתר מרוחקים ביחס כזה או אחר מהקיבוץ, חוץ מאחד הבנים שהיה במסיבה המפורסמת, וגם שם היה סיפור לא קטן. ולא עבר 10 דקות והתחילו ליירט את הבית שלי, מה שזה לא ברור מאליו. תוך כדי זרקו רימון לתוך הבית, ולמזלי הרימון לא התפוצץ. ותוך כדי אני, הבית שלי סמוך לבסיס הצבאי שבתוך כיסופים, אני שומע צעקות חיילים וחיילות ומיירטים אותם. אני שומע את השפה הערבית שאני מבין אותה טוב טוב, שמדברים ומנסים ואומרים את בחל יהוד. חזרנו לתקופת ה... היסטוריה של פעם, מה שנקרא. היינו בממד כ-22 שעות. כל שעה, שעה וחצי עבר עוד רכב והיריד את הבית. והכדורים בחלקם נכנסו, בחלקם נבלמו. אנחנו היינו בממד. עד שהגיע הצבא. תגיד, הם ניסו אבל להיכנס לתוך הבית שלך ולפרוץ את הממד? הם ניסו לפרוץ את הבית, הדלתות של הבית שלי, בזמנו שעשיתי ארגון ושיפוץ, במקרה יצא שהאיש הדלתות טעה ושם לי דלתות משוריינות. הוא התנצל על זה אפילו. ואני אפילו לא כעסתי, כי אני לא יודע לכעוס.
ושילמתי לו, וזה בדיעבד, זה מה שהציל את תאי ואת אשתי. הם לא הצליחו להיכנס לבית. אבל אפשר להיכנס דרך חלון. אבל הם הצליחו לזרוק רימונים בתוך הבית. לא נכנסו דרך חלון. זרקו רימונים דרך החלון, ולא התפוצץ הרימון, והמשיכו עוד פעם ועוד פעם. עד שבאיזשהו שלב, כנראה שהם עברו משכונה לשכונה, את השכונה שלנו הם עזבו. וכשהגיע הצבא לחלץ אותנו בסביבות 4 בבוקר, החיילים צועקים, צהל, צהל. לא הייתי בטוח שזה חיילים. אז צעקתי לו, תענה לי על התשובה, תמשיך את המשפט. הוא אומר לי, מה המשפט? צעקתי לו, שמה ישראל. אז הוא אמר לי, אדוני אלינו, אדוני אחד. אז ידעתי שזה צהל האמיתי שלנו. ואז פתחתי את הדלת, משם חילצו אותנו ברכבים משוריינים למקום יותר בטוח, ולאט לאט התגלגלנו לכאן. תגיד. התגלגלנו לכאן בלי כלום. הרומים כמעט, אנשים שהיו מעל 20-22 שעות בממד. תקופה של בוקר. הגענו לכאן, ותראה איזה פלא, עם ישראל חי. יש פה הכל מהכל. בגדים, ציוד, לתינוקות ולמבוגרים, כל דבר יש לנו פה. המלון פה, אנשים יוצאים מגדרם בשביל לעזור לנו בכל דבר. זהו, זה הסיפור. תשמע, האמת שאתה אומר את זה, איך שעם ישראל עוזר לכם, זה ממש מרגש, ממש מרגש. מי האנשים ש... מי עוזר? בוא תפרגן. אבל זה האמת. תן קרדיטים, תן קרדיט למי שמגיע. אני לא יודע מי. מגיעים בכאן מסעיות וחבילות מכל קצוות עם ישראל. כל דבר שאנחנו רק מצייצים שחושבים שאולי אנחנו נצטרף, מגיע לכאן, זה דבר ש... זה הפלא הישראלי. אין איזה גוף, משהו, מישהו. יש פה בחור מהקיבוץ שמקבל רשימות כל בוקר, לא יודע מה הוא עושה, ובאורך פלא מגיע לכאן לדברים. וואו. אנחנו במצב שאנחנו מעבירים למלונות אחרים, כי להם יש פחות מאיתנו. תגיד, באיזה מצב אתה נמצא? באיזה מצב האנשים? זה מגיע למצבים ש... איך אתם... אתה כועס, אתה מאוכזב, אתה... אני במצב... מכיוון שאני גם מנהל הלול של קיבוץ כיסופים, והשארתי כ-200,000 עופות בתוך הלולים, בלי טיפול ובלי אוכל ובלי מים. נכון שיש ביטוח, נכון שזה... אבל אף חקלאי לא מגדל שום יבול לביטוח. אנחנו חקלאים, קרובים לאדמה, אכפת לנו. יושבים על גבול מדינת ישראל מכיוון שאכפת לנו. כולם יושבים בזכות ולא בחובה. ומישהו כאן לא עשה את העבודה עד הסוף. אין לי אשמות לאף אחד, אני רק רוצה שיבררו את העניין הזה עד הסוף, שלא יחזור הסיפור הזה. אתה מבין איך הגענו לאירוע הזה? זה מה שחשוב בסיפור. לא. אני חונכתי על זה שצהל הוא תמיד מנצח, אפילו אני שירתי בצבא. יש לי 4 ילדים, כולם או במילואים או חיילים. אנחנו מחנכים את הילדים שלנו להיות חיילים טובים בצבא, להגן עלינו, צבא הגנה לישראל. אין לי הסבר למה שקרה. אני גם לא מחפש את ההסבר, אני רק מבקש שיפיקו לקחים ויתקנו את זה. אני גם לא אוהב לערוף ראשים, אני רק רוצה שנלמד מהטעות הגדולה הזאת. זה אסון נוראי לכל המדינה. ואנחנו לא קראנו לעצמנו עוטף עזה, אנחנו קראנו לעצמנו עוטף ישראל. אם תסתכל על רעיונות קודמים שלי, אני בחיים לא קראתי לעצמי עוטף עזה. אני תמיד קראתי לעצמי עוטף ישראל.
ההתיישבות העובדת ואנשי סדרות, אם תכבה את האורות במדינה, זה האנשים ששומרים על הגבול. תגיד, במחשבה לאחור, אנחנו אתה חיים חושב שטעינו אסטרטגית ביציאה מרצועת עזה, באוסלו, בהתנתקות, בכל מה שקרה, שעכשיו אנחנו צריכים לכבוש את הרצועה מחדש? אני אגיד לך מה ההחלטה אצלנו, שעד לא יהיה פתרון סופי, חד משמעי, לכל מה שקורה ברצועת עזה, לא נראה לי שמישהו מאיתנו רוצה לחזור הביתה. לא שיש לנו כל כך לאן לחזור, אבל ברגע שנוכל לחזור אנחנו נשקם את המקום ונחזיר אותו למה שהיה ואפילו יותר מזה. כי יש אנשים טובים בעם הזה שמוכנים לעזור לנו לשקם את המקום הזה. יש רק דבר אחד שאולי יהיה לנו קשה לשקם, את התחושות האישיות שלנו. ועל זה אנשים טובים פה. יש פה קבוצה של פסיכולוגים וסוציולוגים ועובדים סוציאליים ומה שאתה רוצה, בהתנדבות, אני מדגיש בהתנדבות, שהגיעו לכאן עד שהמדינה תיכנס לתוך הנעליים האלה. ושוב, אין לי טענות לאף אחד. יש כאוס ענק במדינה היום. ואני מקווה לימים טובים יותר. בני חסון, מקיבוץ כיסופים, תהיו חזקים, אנחנו מחבקים אתכם, ואנחנו איתכם, ותודה רבה שהתפנית ודיברת איתנו, ואנחנו משתתפים באבל שלכם, שלא תדעו עוצר. תודה רבה לכם. תבין את האבסורד, מחר יש לנו לוויה של שלושה אנשים מכיסופים, אני לא יודע, אין לנו אישור להגיע בגלל המצב הביטחוני, הם הולכים להיקבר בסדרות ולא בכיסופים. אנחנו במדינת ישראל שלנו לא יכולים לקבור את האנשים שלנו כמו שצריך. זה לא אבסורד? איפה אנחנו? מה? לא ברור לי העניין הזה. אבל שוב, שיהיה ערב טוב לכל עם ישראל. בעזרת השם. תודה רבה שדיברת. תודה רבה לך.